אני אזמין רגע את זה שמצלם אותנו, את ינאי, להגיד לו תודה כמו שצריך. ינאי! להתפרגן לנו ואיך יכירו אותנו יותר וכל אחד באופן אישי ואת כולם ביחד וכורסים וכולי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. מי עשה את זה? אני מלווה את הקבוצה כבר איזה 5 שנים. כיף לראות איך הבנות גדלות. באמת מי הגיל, כמו שאמרו פה, נערות ב', נערות א', נשים. הכל נעשה באהבה גדולה. קשר צמוד עם עידן ועינת, ועכשיו גם עם תום. מה שצריך, מה שאפשר, לפרגן למי שבתוך המערכת, למי שמסביב למערכת, כתבות, תמונות, וידאו. גייסנו גם הרבה אנשים נוספים שעזרו בתרומה, אם זה צילומים או מה שזה לא היה. אבי שעושה עבודה נהדרת בוידאו. באמת, יש הרבה אנשים שהצלחנו לגייס אחרינו, שיעזרו לנו לחשוף את הפעילות של הכדורסל נשים בגליל יותר. והקבוצה הזאת לא קיבלה תודה רק בגליל העליון, אלא בכלל בכל הארץ. יודעים יותר מזה קבוצת נשים של הגליל, ושנה הבאה אני מקווה שנעשה עבודה עוד יותר חזקה. וזהו, תצליחו, שיהיה המון בהצלחה. אנחנו נמשיך לעקוב.